אהלן לכולם, ברוכים הבאים לערוץ. סשן שני, ירדן הררי. בואו נראה מה יהיה. שוב עם ליאור בן חיים. היה תענוג בפעם הקודמת, נקווה שיהיה אותו דבר או יותר טוב. אהבנו אז באנו. אהבנו אז באנו ונבוא עוד הרבה כנראה. יאללה, ביי בינתיים. ליאור נעול. אנחנו בזרם החזק. איזה יופי ליאור. בוקר טוב לך! בוקר טוב! אופה! איזה יופי, איזה כיף! ננסה רגע פה. ממש פה קרוב. ממש פה בקרוב. וואו, איזה יופי. ביו! קשקש. ביי ביי. תחזרו למים, ביי ביי. טוב, נשאר אחרי זריקה. אותו דג. זה לא אותו דג. חשבתי שבגלל שהוא לא הצטלם, הוא רצה לבוא שוב. גם הוא שיפר את עצמו. נעזור לך. רואים אחלה ביניות. אם אני מצליח להיכנס שם, תחת לעץ, הקרחת שלו, זה דג קרוב, אבל עצרתי עם היד, פחדתי לשנות לסופים. הנה, הנה. משהו טוב. כפה שאמרתי, אבל שחרר אותך כפה גדולות. חברים, הבאתי את הכל, את השוק לידר, הכל. יהיה זמן לקשור שוק לידר חדש. לקח שוק לידר שיש לי תמיד בפאוץ', מקפל אותו לשניים, עושה קשירה מהירה, משחיל את החוט בד בתוך הלולה שבעצם יצרתי, למרות שהלולה הזאת היא לא קשורה וזה חוט פתוח בשלב זה. ומגיע השלב הבא,
מחזיק את החוט בד על השוק לידר ומסובב. אחד, שניים, מסובב. תסתכלו על שני החוטי שוק לידר שיש לי בין האצבעות. שירה מהירה, חזקה מאוד. כל הדייג שלי בכנרת ופה בירדן זה קשירה כזאת, גם כשאני קושר בבית החלט מספיק לכנרת. כמה סיבובים, דרך אגב גם כשאני מדי פעם דג בים זה גם הקשר שאני משתמש בו. מחזיק את כל הסיבובים ומחזיר חזרה את החוט בתוך הלולאה שנוצרה. מרטיבים טיפה, ההרטבה היא רק כדי שהחיכוך לא יפגע. יש לנו קשירה יפה, אפשר לראות פה. כל מה שנשאר לעשות כרגע זה לחתוך את העודפים. אם אני עושה עוד מתיחה, הוא מתוח, לחתוך את העודפים. איזה קטע? נעלם לי... אה, חיתוך מהיר של השוונצים. אחד, חצי שני. יופי, לא מפריע. בדרך כלל שם חתיכה שלא, הקשר לא נזרק לי בדרך הטבעות. אנחנו נראה לכם שוב קשירה מהירה של סיכה. היה שוק לידר, אבל תמיד כמובן בקופסה לסיכות. זה סיכה ממש קטנה, 0-0, 0 אפילו, לא זוכר איזה זה האמת, עם שני אפסים או שלושה. סוגר. שוב, כדי לקשור סיכה, יש סרטון, אני שם לכם אותו פה למעלה גם. תראו, אני בעצם צריך להשחיל את החוט בתוך הצד הזה של הסיכה, לקפל אותו לשניים רגע. וכזה זה השוק לידר, כן? מקפל אותו, משחיל אותו בתוך הסיכה, מקפל, שוב, מלפף את השוונץ על שלושת החוטים שיש לי כרגע מהשוק לידר. יש כמה סיבובים, עוצר. לוקח את הסיכה עכשיו ומכניס אותה חזרה לתוך הלולאה ונשאר לי להדק. והסיכה קשורה ומוכנה, אפשר לשים דמוי ולחזור לעבוד. מקוות לטוב. אז יאללה, אז גם קשרים הראינו, תענו. איזה הפסקה, המשך טיול. עוד משהו קטן מגיע, הפעם על קאסטמאסטר, 3 גרם. ממש אחרי הרבה הרבה זמן של שקט והרבה טיול. הם עסוקים, רואים אותם במים, מאוד עסוקים בשלהם, אדישים לכל מה שאף פה. ליאור תופס יפה על איזושהי כפית. כן, עברתי לקאסטמאסטר. הופה! תחר! היה משהו טוב! איך הזרם! איזה כיף! שלום! אופה! כמה שאתה שם בזרם הזה, תעמיד.
שתי זריקות, שתי ביניות. פשוט ככה. אם זה ימשיך הרצף. שלוש זריקות, שלושה דגים. לא, האמת לא, ארבע זריקות, שלושה דגים. לא ידעתי, אז אני אסתכל בעריכה כמובן. או, סוף סוף אקשן. הופה! נמצק בתוך הזרם. אוף, יפה. ביי ביי. ליאור, רגע, ליאור. רוצה בובה כזאת? ביי ביי. איזה יופי. חברים, אחלה בינית. נחזיר אותו למים. הזרם. יש איזה זרם קטן. התקיפה יפה יפה. התקיפה הזאת לא צולמה. אחרי. הופה, הנה ליאור נעול. אני כבר דיברתי להוריד קצת. השתחררה לך הקרוב. הופה! השתחררה, השתחררה. כן, זה קטע.
מיליון נעול. או, חתיכה יפה, ליאור. וואו. חברים, מי שאיבד קייק, אז הוא תקוע פה, סך הכל נראה בסדר, אין לו יותר מדי תקלות ובעיות. אז מי שרוצה, הוא יכול ליצור איתי קשר, אני אכווין אותו לקייק, לפי פרטים מזהים ולפי מספר חורים מדויק שהיה בגוף של הקייק. הייתה מאוד מאוד חזקה, שפה בגלל הזרמים זה יכול להיות גם בגלל הזרם. טיול דר ארוך, עוברים לנקודה הזאת ומפה לאוטו, וצעדה ארוכה. כל יום נחמד, לא טירוף, לא צריך קצת להתאמץ למצוא אותם היום, אבל מצאנו, היה כיף. בינתיים גם לא הגדלים המרשימים, אבל נחכה עוד שבוע שבועיים, נראה מה קורה, נבוא עוד פעם. יאללה, מקווה שנהניתם מהסרטון. מוזמנים כמובן להירשם לערוץ. אם יהיה עוד משהו, נראה לכם אחר כך.